שלום לכולם, מה שאני היום הולך לנסות, לא לנסות אלא לעשות, אבל לנסות לראות אם זה יצליח, זה לבשל בשר על אבן. אני לקחתי איזה אבן שמצאתי על שפת הים, לקחתי איזה שתי אבנים שטוחות כאלה, ואני הולך לנסות לצלות עליהם בשר, שספציפית הבשר הזה מתאים לשווארמה, מתאים טוב לשים אותו בתוך פיטה. בשר כזה שיש בו הרבה שומן, לא זוכר עכשיו ספציפית איזה זה, כי זה היה בפריזר ואני לא זוכר איזה נתח זה. אז זה מה שיש לי פה, אני אראה לכם קצת ככה עכשיו את הסטינג פה. טוב, אז יש לי פה, כמו שאתם רואים, מדורה. יש לי כאן אבן, פה יש לי בשר, עוד איזה אבן קטנה, כנראה אשתמש באהבה יותר, לא תדקה. אני אראה לכם קצת מקרוב את האבנים, נזיז אותם קצת. הנה אבן אחת, אבן שנייה, אולי אני אשים את הדקה יותר, כן, אני אשים את הדקה יותר, אתם יודעים מה? פה את הבשר ושמה תבלין שווארמה. אוקיי, יש לי פה את הדבר המסיבי והמכובד הזה, שאיתו אגב אני גם נעזרתי בו לקצות קצת את העצים למדורה. שם יש לי פיתות, איפה שהוא אמור להיות גם סלט, עגבניות, נפונים, יכול להיות ששכחתי אותם בבית, לא בטוח. אז משתף אתכם בניסוי הזה של לבשל בשר על אבן. אוקיי, אז הנה האבן על האש, נחכה שהיא תתחמם קצת ואז נשים עליה את הבשר, בתקווה שזה יעבוד, כי רשת יש לנו, מקסימום נעשה את זה עם הרשת. טוב, הנה הבשר על האש. אני לא יודע אם זה מספיק חם, כשאני נוגע באבן היא מאוד חמה, אני לא יודע אם זה מספיק לבשל את הבשר. עוד מעט אני אהפוך וניתן לזה כמה דקות, עוד מעט אני אהפוך ונראה אם זה באמת מבשל. עוד לא הפכתי, שמתי ככה תבלין שווארמה בנדיבות, עוד מעט נהפוך. הנה ירון ואות פה איתי, תעשו שלום. שלום אנשים, היום אנחנו מגיעים את הסטייקים הידועים. אוקיי, והנה הסטייקים, וכמה שאני רואה האבן באמת מספיק חמה בשביל לצרוב את הבשר, אני הפכתי אותו כבר פעם אחת, נשים עוד קצת תבלינים, וכן, זה עובד. כמו שאתם רואים זה כן מתבשל, ולמעשה אני גם לקחתי פה כמה חתיכות קטנות וניסיתי אותן והן ממש טעימות. שמתי תבלין שווארמה, יש לנו פה פיתות טריות וטובות. אני אקח את הבשר, אני אעשה גם קצת סלט ואנחנו נאכל לנו שווארמה, אז זה יוצא לדרך. אוקיי, הנה הסטייקים ברקע, הילדים, כל זה הולך להיות שווארמה. הולך לקצת את זה עם הסכין הגדול שהבאתי, להכניס את זה לפיטה, קצת עגבניות וסלט, יוצאים לדרך. וזה הסכין המגנוקניק של אבא. אבא עובד בחתיכת העגבניות קשה מאוד. אה, הנה אני אצלך. כן, הנה הפיטות אצלי. ונתראה בפעם הבאה. כאן אירון, זה סוף השידור. ביי, אני מגניב, להתראות. או, זה לא מופעל היום. והנה זה, אחרי שזה חתוך. טוב, אז מה שאני יכול להגיד זה שללא ספק, האבן מתחממת ממש טוב, ומספקת את הסחורה. זה כבר הנגלה השנייה שאנחנו, הנגלה הראשונה, אני חתכתי לחתיכות קטנות. טוב, בואו נספר לכם את זה ככה בפרונט. אוקיי, אז כמו שראיתם, זאת הנגלה השנייה. הנגלה הראשונה, הטעות שלי שככה זה לומדים, זה שחתכתי את הבשר לפני לחתיכות קטנות ואז שמתי את זה על האבן, מה שהפך את זה למאוד קשה להפוך את החתיכות, כל חתיכה קטנה כזאת, לתפוס אותה, היא נדבקת גם קצת לאבן, למשוך אותה, להפוך אותה, זה היה סיפור. אז הפעם אני חתכתי את הבשר לחתיכות גדולות, כלומר לא חתכתי אותו לחתיכות גדולות, שרתי אותו בחתיכות שהוא הגיע איתם מהקצב.
ושמתי את זה ככה על האבן. מה שאני יכול להגיד לכם כבר עכשיו, שללא ספק האבן מתחממת בצורה משביעת רצון, צולה את הבשר, אתם יכולים לשמוע אפילו את הצלילים של הבשר, עוד מעט אני אראה לכם את זה ככה מקרוב, מקרב את המצלמה. אבל שמתי תבלינים, עוד פעם, הפעם זה יותר פחות סכנה, גם מקודם כמה חתיכות קטנות כאלה נפלו לי לתוך הגחלים. אז לומדים מהניסיון, יראה לכם את זה מקרוב, תוכלו גם לשמוע, ואני גם מקרב את המצלמה, שתוכלו לראות כמה זה כן חם. כי זה היה החשש שלי, האם האבן בכלל תהיה מספיק חמה בשביל לצלות את הבשר, וזה כן, היא מספיק חמה. אז הנה, אתם רואים שזה ניצלה, האבן מאוד חמה, ממש אי אפשר לגעת בה, ליותר מכמה כמה שניות, אפילו פחות מכמה שניות. אתם יכולים לראות כאן, לא יודע אם רואים את זה, יכולים לראות את זה כאן, אתם יכולים לראות שיש ממש ביעבועה, אוקיי? אפשר לראות שיש ביעבועה של השמן שזולג מהבשר על האבן, אוקיי? ממש אפשר לראות את זה בצורה ברורה, אוקיי? וכמובן את הרעשים, אתם יכולים לשמוע. את הבשר הזה מאוחר יותר הולך לחתוך, לקצץ אותו דק דק ולשים אותו בתוך הפיתה. הוא קצת, אם אני לא מקצץ אותו עם הסכין בשר הזאת, אוקיי? תראו כמה זבובים. אם אני לא מקצץ עם הסכין בשר, אז הוא לא כל כך להיס הבשר הזה, אבל בגלל, אז זה הפתרון. יש בו את הטעם הטוב, אבל הוא מאוד צמיגי, לכן אני חייב לחתוך אותו. אני אקח עכשיו חתיכה של בשר ויהפוך, ושתוכלו לראות כמה זה, כמה הבשר בעצם ניצלה מהצד של האבן שלו. אתם רואים ממש סטייק לכל דבר. אפשר לשים פה זה סטייק אנטריקוט, זה יהיה נהדר. היתרון בשיטה הזאת, אם עוד לא הסברתי את זה עד עכשיו, זה שיש פחות טעם של עשן של מדורה. יש דברים שאתם כן רוצים את העשן של המדורה, יש דברים שאתם לא רוצים. אם אתם לא רוצים, אז זו שיטה טובה להימנע, כן לבשל על האש, אבל להימנע מהריח של העשן שהבשר מקבל. זאת חתיכה שאני אטפל בה אחר כך עם שתי ידיים. יכולים לראות שהבשר בהחלט מקבל את הצלייה המשמעותית שדרושה כדי לאכול אותו. אוקיי. גם חתיכה הזאת אני... טוב, אמא, נעשה את זה ככה. החתיכה קצת טיפה בקצה, אז היא מקבלת קצת פחות חום. וזאת גם כן להפוך. אז זהו, הכל פחות או יותר הפכתי. חוץ מהחתיכה הזאת, שנהפוך גם אותה. והחתיכה הזאת שהיא פשוט כמו, אתם יודעים מה? בואו נלך על זה. נלך על זה עם כל הסיכון שבלעשות את זה ביד אחת. לא, זה לא יכול לעשות ביד אחת. טוב, זהו, הפיכה ראשונה, נשים עוד קצת תבלינים. תבלין שאני משתמש בתבלין שווארמה. נראה טוב, אה? טוב חברים, אז בשלב הזה פשוט נהננו לאכול את השווארמה הזאת בפיתה עם העגבניות. מרוב שהיינו עסוקים באכילה, אז לא צילמנו את האכילה עצמה, לצערי. אז נסתפק בתמונות האלה. לסיכום, הצלחה, מאוד טעים, ממליץ, אבן על גריל, סטייקים עליה, וזה יוצא מצוין. אז תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.